קבלו איזה קטן. מי זה פה? אני קצת תקוע. אני קצת תקוע. תחזור. אוי, תראי איזה קטעים איפה הוא יוצא עכשיו, אתם משתינים. ש"ג על מושטעה מינולי. וואו. קוואפנגה! איך היה המסע? היה נחמד. היה קצת קשה באמצע לקראת הגזרה הצפונית, אבל הצלחתי. שומע? אני מפקיד את ש"ג אז אני אחזור. טוב. מה יש לך להגיד על זה? מה יש לך להגיד על זה? על מה? על הזחילה המטורפת. שכל אחד צריך לעשות את זה. וואלה? וואלה. איפה הנשק שלך? וואלה, לא יודע, נראה לי... וואו! השעת אותו שמה? איזה דפוק. אין לי כוח. עזוב, מי ישים לב? יאללה, לך תביא אותו בקיצר, יאללה. אני בינתיים הולך לשמירה. יאללה, כנס, יעלמוש. ביוש.